חברים וחברות, ערב טוב לכם, חג שמח. אני שמח להיות כאן איתכם השנה שהיא 2019, שנת שטף, שזה בעצם שיתוף פעולה כבר מראש, ואני מתבקש ואני שמח לעשות זאת, להזמין את ראש עיריית גבעתיים, מרן קוניק, לפתוח את הפסטיבל. ערב טוב לכולם, שנה טובה, חתימה טובה, ברוכים הבאים לגבעתיים. אני מתכבד לפתוח רשמית את פסטיבל מספרי הסיפורים. 26 שנים בגבעתיים. האיש הזה עשה סטארט-אפ לפני 26 שנים, כשעוד לא ידעו מה זה בכלל סטארט-אפ. אז מגיע לו מחיאות כפיים, גם סטארט-אפ וגם פטנט. זה לא סוד שהפסטיבל, מעבר לזה שהוא באמת כל כך חשוב, במיוחד בימים אלו, והוא באמת רעיון גאוני, הוא בעצם מיתג את גבעתיים, אי אפשר היום להגיד גבעתיים בלי להזכיר את הפסטיבל, ממש אחד מסימני העיקר הזה והסביך של עובד. יש לנו, יש לך תחרות, שני עיראקים. אבל באמת כבוד גדול כל שנה מחדש לאפשר, לארח את הפסטיבל. אני חייב לומר לסיום, באמת משפט אחד לשבחו של יוסי. קודם כל, אחל לך רפואה שלמה והרבה בריאות עד 120, ושיהיה לך הרבה כוח. וזאת עבודה לא פשוטה. יוסי מתחיל לעבוד על הפסטיבל הבא, יום אחרי שהפסטיבל הזה מסתיים. אמרתי את זה גם בשנים קודמות, ואני אומר את זה בשמחה גם השנה, בשמחה ובגאווה. אני לא מכיר הרבה מפעלים, עסקים, פרויקטים, ששומרים על כוחם ועל הרלוונטיות שלהם כל כך הרבה שנים, כל כך הרבה שנים, לא מכיר. והסיבה, או אחת הסיבות העיקריות, כמובן שיש עם יוסי צוות מדהים, והרעיון עצמו, הקונספט הוא מעולה, המקצועיות, המקצועיות שאתה עושה את הפסטיבל, לא רק פה כשכולם רואים, כל ההכנה שלך, ואני יודע כמה אתה עובד על זה, וכמה כל דבר חשוב לך, כל פיפס קטן, המקצועיות, הלב, הנשמה, האמונה בחשיבות הפסטיבל, האהבה של מה שאתה עושה, אתה אוהב את מה שאתה עושה, רואים את זה, והקהל אוהב אותך ואוהב את הפסטיבל ומצביע ברגליים. אז באמת תודה מקרב לב, ותודה לכם שהגעתם, שנה טובה. אנחנו מקיימים בעצם את מצוות הקהל. מצוות הקהל הייתה נהוגה בבית שני, כשכבר ידעו שבית המקדש יכול בהחלט להיחרב. היום כנראה לא יודעים, אבל אלה מבית שני ידעו שזה יכול לקרות, וכדי שזה לא יקרה, עשו את מה שנקרא הקהל. בסוכות כל שנה היו מקהילים את כל השבטים, על מנת שידברו זה עם זה, שיספרו זה לזה, שילמדו זה את זה, שיהיו יחד. אם אתה לא מכיר את האדם, הוא כבר מסוכן. אבל אם אתה מכיר אותו, איך הוא יהיה מסוכן? ואיך אפשר להכיר אותו אם הוא לא סיפר סיפור. אנחנו מקיימים כל שנה את המפגש עם האנשים שעשו את הפסטיבלים, ואנחנו קוראים להם יקירי הפסטיבל. האנשים שהיו יקירי הפסטיבל עד היום היו ליה קניג, שלמה בר שביט, חיים גורי, ישראל גוריון, פוצ'ו, ישראל ויסלר ויהודה עצבה. השנה אנחנו מעניקים את אות יקיר הפסטיבל למודקה נאור, דוקטור מודקה נאור, האיש והאגדה. זה האות, ועל האות הזה כתוב יקיר הפסטיבל, יקיר פסטיבל מספרי סיפורים, מוענק לדוקטור מרדכי מודקה נאור על השתתפותו בכל אחד מהפסטיבלים ב-25 השנים, בהוקרה, באהבה ובהערכה רבה. יוסי אלפי וצוות תיאטרון העם ופסטיבל מספרי סיפורים, וכמובן ראש העיר ועיריית גבעתיים, ואנחנו באמת מודים לך. יוסי, אמרו כאן 25 שנה, זה לא נכון. אני הופעתי איתך קודם, היינו מסתובבים בארץ, בכל מיני מקומות, שחפת אותי לנגב, לגליל. אני זוכר עם כל מיני אנשים שכבר לא חיים, כמו חיים כלבקוב וחבר'ה כאלה. לא מזמן ראיתי סרט, קוראים לו אהבה זה כל הסיפור. אצלך הסיפורים זה כל האהבה.
ואני מוכרח להגיד לך שתמשיך, זה רק התחלת, רק 25 שנה, יש מקום להמשך, לפחות לעוד 25 שנה. מוטקה הוא האיש שכתב הכי הרבה ספרים בארץ, והוא כל רגע שהוא קם בבוקר הוא כבר כותב ספר, וכשהוא הולך לישון כבר קם ספר אחריו. ואתה יודע איזה הפסד זה לבוא הנה עכשיו? תודה רבה לדוקטור מרדכי נאור. והשני, והוא ראשון, כולם מכירים אותו, כולם יודעים מי הוא, שמעון פרנס. יקיר פסטיבל מספרי סיפורים מענק לשמעון פרנס על השתתפותו בכל אחד מהפסטיבלים ב-25 השנים בהוקרה, באהבה ובהערכה רבה. יוסי אלפי וצוות תיאטרון העם, עיריית גבעתיים, ראש העיר ושמחה וססון. ואני רוצה להגיד לכם ששמעון היה באמת בכל מיני תפקידים במערכת הזאת, מערבים יווניים ועד הפנתרים השחורים ועד מה שאתם רק, הטורקים, הלדינו, הכל. אני רק רוצה לומר, אני כבר לא זוכר מאיזה פסטיבל אני משתתף, אבל בוודאי ובוודאי מאחד הראשונים, וזה לכבוד הוא לי להיות חלק מהפסטיבל הכל כך אחר ושונה והמוצלח הזה, שבעידן הדיגיטלי מחזיר קצת סומק וקצת אנושיות וקצת חום והרבה הרבה מאוד טעם של פעם לחיים המאוד מאוד מאוד שטוחים ודיגיטליים, כמו שאמרתי, שלנו. תודה לך. גבירותיי ורבותיי, כבוד נשיא המדינה. אורחות ואורחים יקרים, מספרים ומגידות, מאזינים ומשתתפות, אני שמח מאוד לברך אתכם לרגל פתיחת פסטיבל מספרי הסיפורים השנתי. הפסטיבל המיוחד הזה, בניצוחו של המייסד ומספר הסיפורים הישראלי בהי הידיעה, כן, יוסי אלפי יקירי, מתקיים מידי שנה בשנה, כבר זה 26 שנים. שנים שבהם אנו זוכים להעלות על נס את אומנות הסיפור העממי, ולתת במה למסורות, למנהגים, לבדיחות ולהיגדים שמלווים את התרבות האנושית בכלל ואת התרבות היהודית בפרט מזה דורות רבים. אני אמנם אינני מספר מקצועי, אבל אני מבקש לנצל את ההזדמנות כדי לחלוק איתכם הגד, סיפור שאומרים שמסופר בינינו מזה דורות ושנים. וכך מספרים. מהו ההבדל בין אמא איטלקיה לאמא יהודיה? האמא האיטלקיה אומרת לבנה, אם לא תאכל, אני הורגת אותך. האמא היהודיה אומרת לבנה, אם לא תאכל, אני הורגת את עצמי. ובדימה רצינית יותר, אנחנו לא רק אוכלים את עצמנו לדעת, כעם הספר, אנחנו מספרים את עצמנו לדעת. אנו היהודים הצטיינו תמיד בסיפורים כתובים ומסופרים כאחד. סיפורים קנונים שמציגים את ההיסטוריה שלנו משחר הבריאה. סיפורים טרגיים על כל הפעמים שניסו להורגנו, לחלותינו, אך לא יכלו לנו. וכמובן הסיפורים האהובים עליי. הבדיחות והסיפורים המצחיקים שמספרים על היומיום, על הטעויות, על הטבע האנושי ועל ההצלחות שלנו. כל אלה ביחד, לאורך אלפי שנים, בשפות שונות וממדינות שונות, מאגדים את המסורת היהודית העשירה והמגוונת של כולנו. יוסי, שזה לא מפעל חיים אישי, הוא בניין תרבות לאומי שיצר במדינת ישראל, יסכים איתי בוודאי שסיפור טוב הוא סיפור שבו כל מאזין יכול למצוא את עצמו, להזדהות עמו, ואולי אפילו לספר אותו אחר כך לאחרים. המספר הטוב הוא זה שמייצר עניין, שמציג ריבוי קולות, למרות ולפעמים בזכות קולו הבודד, ושמעודד את המאזינים להיות חלק בהתפתחות העלילה. ברוח פסטיבל מספרי הסיפורים, ולכבוד השנה החדשה הבאה עלינו לטובה, אני מאחל לכולנו שנמשיך לקחת חלק,
לבנות, ליצור ולתת במה לסיפור הישראלי, שימשיך ללוות אותנו עוד שנים רבות. שנה טובה לכולכם, ופסטיבל סיפורים שמח. יהיו ברוכים. תודה רבה לנשיא המדינה מר ראובן רובי ריבלין. המגדל סביב השקיפה איני תקמה מחכים ארץ לוקעת בדמי הלב או שומר ממילא וחליל דועים ירון תושים אדרי עצום מירי אלוני, ואיתה ג'וני קורן ומקסים סבטלוב. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם סיפורי ארגון השומר. ארגון השומר היה כוח המגן הראשון שקם למתיישבים הראשונים בארץ ישראל. בתקופת העלייה הראשונה הוקמו ברחבי הארץ כ-20 מושבות, הם נתקלו בקשיים. הקשיים היו כלכליים, וזמן קצר לאחר יסודה נאלצו לפנות את המקום, והם סבלו מהתנכלויות, מהתקפות וממכת גנבות. קשיים נוספים עלו מול השבטים הבדואים. המושבות החלו להשיג בשמירת תושבים מקומיים. ערבים, מוגרבים, צ'רקסים. בתקופת העלייה הראשונה, 1904, הייתה נהוגה שמירה מעורבת. בפתח תקווה, לדוגמה, ראש השומרים היה אברהם שפירא, שנודע כמוכתר המושבה. שפירא העסיק שומרים ערבים ויהודים באתרים רבים. בין היתר, עבדו אצלו כשומרים אלכסנדר זייד ויחזקאל חנקין, ממקימי ארגון השומר בעתיד.
ב-29 בספטמבר 1907, ליל שמחת תורה, נפגשה קבוצת פעילים ממפלגת פועלי ציון והחליטה על הקמתו של ארגון חשאי בשם בר גיורא, שמטרתו שמירה על ההתיישבות היהודית במטרה ליצור גרעין של כוח יהודי מגן. כיבוש השמירה, כיבוש העבודה, אלו הופכים להיות לא סתם סיסמאות, אלא עניין אמיתי, חי. שמות גיבורים שהפכו לנרטיב הישראלי, כמו יחזקאל חנקין, משה גבעוני, ישראל אומניה שוחט, אלכסנדר זייד, יצחק נדב, יצחק בן צבי ורחל ינאית, ישראל וקלע גלעדי, ארגון קטן זה הפך למיתוס. והוא הפך למיתוס במיוחד ליכולת להגן על עצמנו בכוחות עצמנו. ארגון השומר, משם להגנה, לפלמ"ח, לצה"ל, והגבורה היהודית תופסת מקום ומעמד חדש באתוס הישראלי השומר. אז הערב, גבירותיי ורבותיי, צאצאי אנשי השומר, יחד עם מספרים המומחים בסיפור ארץ ישראל, יביאו לכם את חוויית הארץ הזאת משנת 1909 ועד ימינו אלה. מה זה כבר 110 שנים בשבילנו? אנחנו כבר מגדלים דור חדש עכשיו, שאומרים שהוא יחיה גם 150 שנה. אז חכו, עוד יספרו עליכם בעודכם כאן. אל תתייאשו. הערב ננסה להביא סיפורי ארץ ישראל במיטבם, כמעט בגוף ראשון. סיפורים שנסוחו בכם תקווה. בימים אלה, תקווה זה לא רק המנון. תקווה זה דבר שאנחנו זקוקים לו. אני מזמין לבמה את דוקטור יצחק נוי. חבר שלי, סופר, היסטוריון, עיתונאי, מגיש תוכניות רדיו. יצחק נוי! ואני מזמין לבמה את רון מייבר. רון מייבר היא ילידת כפר גלעדי, שבזכות כפר גלעדי אנחנו גם מקיימים את הערב הזה. היא נכדתם של ישראל אומניה שוחט. זה לא רק היסטוריה, זה דבר חי. גבירותיי ורבותיי, מירי קסניר, ילידת כפר גלעדי, סופרת, משוררת ומורה לחינוך מיוחד. טלי זייד, נכדתו של אלכסנדר זייד, העוסקת בשימור מורשתו של סבא. היי! מוקי צור, היסטוריון, איש דגניה, מספר את סיפורה של ארץ ישראל, הוא הרב החילוני שלי. אין גב. אני כל הזמן מייחס אותך לדגניה, אתה יודע, כי אני כל הזמן אומר, הוא הרי החבר של רחל, ורחל הייתה שם, אני כל הזמן אומר לעצמי, כשמוקי שמה גם רחל יחד איתו, היא עוד קיימת פה. גבירותיי ורבותיי, תורה שלייבר, חברת קיבוץ גלעדי, כפר גלעדי, עורכת דין ומגשרת, פועלת במגזר הקיבוצי בגליל העליון. בבקשה, אנחנו נלמד עוד מעט איך קוראים לבן אדם תורה. זה צריך להיות באמת רציני. מעניין מה אבא שלה חשב. גדעון גלעדי, נכדו של ישראל גלעדי, אשר על שמו נקרא קיבוץ כפר גלעדי. שלום לכבודו. בואו חברים, בואו שבו ונראה מה אנחנו עושים. אני אתחיל איתך, גדעון גלעדי. הרי מה אני אומר אתם, כי זה הסבא שלך בכל זאת, והסבתא שלך, וקרוב לוודאי, האמא שלך הייתה מעורבת ואבא שלך. השומר הפך להיות מיתוס, אבל מעבר למיתוס הוא הפך להיות המרכז של מה שנקרא מסורת. אני משתמש בכוונה במילה מסורת בגלל העניין היהודי שלנו בסופו של דבר, כי מסורת לא רק תפילה ומסורת היא לא רק דת, מסורת היא בעיקר תרבות. מה קיבלנו מהשומר עד עצם היום הזה? השומר זה ארגון שאין לו תקדים. הם לא יכלו ללמוד מאף אחד, הם התחילו. כל מה שהיה להם זה הפוגרומים במזרח אירופה וברוסיה, והתחושה בלב של אנשים צעירים מאוד, 18, 19, תחשבו, שאמרו לא עוד. צווארו של היהודי לא יינתן יותר לשחיטה. והם עסקו שם בהגנה עצמית, וקבעו שם לפי שירו של יעקב כהן, שבדם ואש יהודה נפלה, בדם ואש יהודה תקום, עם זה הם באו לארץ,
ופה, כמו שסיפרת, הוקם ארגון בר גיורא, שהפך אחרי שנתיים להיות ארגון השומר, ובאמת לא היה לזה תקדים לארגון שראה כבר אז בעיני רוחו את כוח המגן העברי למדינה שבדרך. ופה יש מקום לא רק למסורת, אלא גם למורשת, מורשת עמוקה, רחבה ומאוד מאוד חשובה. בעיקר נוצרו נורמות, והנורמות האלה מלוות אותנו היום גם בארגונים כמו הגנה, גם בפלמ"ח, גם היום בצה"ל. כל הנורמות של ארגון השומר שהיה קטן, הפכו להיות הנורמות של צה"ל היום. בן גוריון טבע מטבע לשונית שאנחנו מאוד אוהבים, יש לנו גם מסמכים על זה. הוא אמר, הרבה אבות יש לו לצה"ל, אבל סבא רק אחד, זה השומר. ואכן, הנורמות הראשוניות שנקבעו בארגון בר גיורא והשומר, המשיכו הלאה, חלחלו לתוך הארגונים האחרים, בעיקר אנחנו יודעים על ההגנה, ואחרי זה לצה"ל. תסתכלו לדוגמה. הסעיף הראשון בתקנון שלהם אומר, קודם כל, היה אדם. לפני הרובה ולפני פזצת ולפני איך תופסים מחסה, קודם כל, היה אדם. אני חשבתי שרק האבא שלי ידע את הסיסמה הזאת. כל הזמן הוא אומר לי, תהיה בן אדם, תהיה בן אדם, תהיה בן אדם, תהיה בן אדם. נהייתי בן אדם, נמוך. אבל היה אדם, אני חושב שזה מאוד מאוד רחב, ובהמשך של אותו סעיף כתוב, גם אם תצטרך לעזור לחבר שלך תוך כדי השמירה, אתה תציל אותו גם אם זה יהיה במחיר חייך. מה אנחנו צריכים יותר מזה? זה עבר קדימה. זה עבר קדימה אם לא משאירים פצועים בשטח. כן. דבר נוסף, תראה, הביטוי שלהם היה קצת התחלתי נגיד. היה אמיץ, אל תרתע מפני סכנה. ואני מוסיף בסוגריים מה שכתוב היום בצה"ל, חתור למגע. כל נושא האומץ בצה"ל, החתירה למגע, נקבע כבר אז ב-1907. עוד סעיף חשוב מאוד, שהוא מדבר על תואר הנשק, אבל גם על הפרקטיקה. זה לא היה ארגון של פיפ-פאף שסתם יורה וסתם משתולל. אל תירא בגנב להמיתו, אבל אל תירא מעל ראשו, כי אז הוא יזלזל בך. והמחיר הזה, ההתחשבות הזאת, בצורך לרסן את הפיתוי של השימוש בכוח, המשיך הלאה והפך לאחת הנורמות החשובות. גדעון, רק תסביר לי את הטכניקה, איך עושים את זה. אם לא מעל ראשו ולא בגופו, איפה? איפה יורים בגנב? תגיד, אתה באת... באים אמא שלו. אתה באת להביך אותי עכשיו. הם נתנו עצות מה לעשות ומה לא לעשות. לא להרוג אותו. נקודה. לא להרוג. כי הרג גורם לגום, גורם למשפטים עם השלטון הטורקי, המנוון והמושחת שהיה פה. ואסור היה להסתבך עם זה, גם וקדושת האדם זה בעניין גם... בעניין הזה, בצהל, בימים אלה ממש, קרה לנו מקרה שאנחנו לא נדבר עליו ברגע זה ולא נפתח, שבן אדם ירה בבן אדם כבר פצוע ואי אפשר היה לדעת מה מצבו, ותראה, זה לא היה עם השלטון הטורקי, זה היה עם השלטון שלנו, אבל העם מתייחס אל השלטון הישראלי כאילו הוא היה טורקי. אתה מבין את הדבר הזה? כן, אבל אני חושב שהעיקרון, הוא היה לוויכוח, ואני חושב שהעיקרון הזה ניצח. אין ספק שהוא ניצח. חברים וחברות, גדעון גלעדי. תורה. אני קורא תורה, כי אם קוראים לך תורה, זה בעיה, נכון? היום בשמחת תורה לא. לא, שמחת תורה התחיל בעניין אחר. שמחת תורה התחיל בזמן שלמה המלך, כי כששלמה המלך היה נשוי לאלף נשים, כשהיה מגיע תורה של האישה האלף, אז הייתה שמחת תורה, התור שלה יענו. מה זה השם הזה? איך קיבלת שם כזה? זה היום חברת ביטוח, השם תורה. ויחד עם זה, הוריי, אמא שלי, עלתה לארץ כחלוצה, אבל האימא שלה, סבתא שלי, נשארה בפולין. ואחרי שסביי נפטרו, הוריי רצו לקרוא שם אחרי סבתא. סבתא שמה היה ציפורה. חיפשו שם של ציפור, עברו, דרור נחליאלי ובולבול, עד שהגיעו לתור. אבל תור, ויש להם בת, אז אמרו, תהיה תורה. הנה. איזה מזל שלא קראו לך בולבול. תארי לך, תארי לך שזה היה קורה.
צוצלת. תני לי את את הסיפור שלך עם כפר גלעדי. מאיפה הסיפור שלך בא לבמה הזאת? אני בת וחברת קיבוץ כפר גלעדי, ונשאבתי לתוך סיפורי ראשונים. סיפורי גיבורים, סיפורים מדהימים, סיפורים של אנשים, של יום יום. באמת אמרתי לעצמי שאת הסיפור הזה צריכים להמשיך ולספר. אני לא צאצאית של משפחת השומר, ולכן אולי זה חלק המיוחד בשביל לאהוב ולעסוק בזה גם כמקצוע וגם בחיי היום יום. אז אחד הסיפורים שאני יכולה לספר פה הוא הסיפורים שאנחנו בעצם יום אחד אני מקבלת טלפון הביתה ומעבר לקו שואלת אותי בחורה, תגידי, יכול להיות שב-1935 הגיעו אליכם יהודים? אני אומרת, ודאי, אני רוצה לספר סיפור גדול. היא אומרת, לא, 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 תקשיבי. הבן שלי קיבל לעשות עבודה בסוף כיתה ו', הוא צריך לעשות על ההפלה הבלתי לגלית. אז הוא בא למורתו ואמר לה, מורתי, אני רוצה לעשות עבודה על העלייה היבשתית. הסתכלה עליו המורה ואמרה לו, אין דבר כזה, תבחר לך אחת האוניות, עליה תעשה את העבודה. הילד הגיע מבויש ונחלם הביתה, בא אל אמא, אמא אומרת לה, בוא איתי. היא לוקחת אותו לסבא יעקב עיני מרמת גן, והיא אומרת, סבא, ספר את סיפורך. ופעם ראשונה שסבא יעקב מספר למשפחתו הרחבה את סיפור עלייתם לארץ ישראל מעיראק ב-1935, והוא ילד בן 5. אז הסיפור הזה וסיפורים אחרים הביאו אותי גם לחקור, ואכן מצאנו שהעלייה לא התחילה ב-35 ולא ב-30, אלא התחילה בכפר גלעדי בעשייתם של אנשי השומר כבר ב-1921. וזה דבר שהוא מאוד מעניין ומאוד מיוחד, ואם יהיה לנו זמן נספר סיפורים על העלייה. תורה שרייבר. תורה, את יודעת, את אומרת לי בעצם, בשנת 1921, הבריטים כבשו את בסרה בעיראק, וסולל בונה קיבל את הזכות ואת המכרז להקים שם את שדה התעופה באבדן. מודקה, אני מדייק, אני מקווה, כי אני יודע שהיסטורית אני חייב לך הכל. ובבסרה, עיראק, המשפחה שלי הייתה, ומשם גם בא השם שלי, כי קראו לנו אז אלפי, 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 אבל הבריטים אמרו למה אלפי? אלפי, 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 נהיינו מ-1921 אלפי. אבל באותה שנה, ראש הקהילה היהודית בבסרה, שלח מכתבים לאנשים פה ביישוב, אנחנו אנשים עשירים, אנחנו עמידים, אנחנו לא צריכים את עזרת היישוב, אנחנו רק מבקשים סרטיפיקטים, עכשיו הבריטים שם והם לא נותנים לנו לעלות, בבקשה מכם תעזרו, הם לא קיבלו. אבל אליהו נאוי, הזכור לטוב, אליהו נאוי הצליח להשתחל, הוא ומשפחתו ועוד כמה משפחות, ועלו מעיראק באותן השנים שאת מדברת עליהם, ואליהו נאוי היה מזכיר השומר, וקראו לו דהוד אל נטור. דהוד אל נטור זה דוד השומר. יותר מזה אנחנו לא צריכים. זאת אומרת שכשאנחנו מדברים כאן על רוסיה, על עיראק, אנחנו מדברים על אותם האנשים שבאו לפה, ואנחנו צריכים להזכיר את זה, כי לשם כך קיים פסטיבל מספרי סיפורים. אנחנו עוקפי ההיסטוריונים שלא הצליחו להכניס את כל ההיסטוריה, אלא רק חצי. אז הלך. אני הולך לעשות סדר בהיסטוריה עם מוקי צור. מוקי, תראה, אנחנו התחלנו עם שני סיפורים אישיים, אבל אתה, אין לך, הכל אישי אצלך. גם כשאתה מדבר על הדברים הכי הכי היסטוריים ישראלים, ואני לומד ממך המון, אתה עדיין מספר את זה כאילו אתה אישית היית שם. בוא תעשה לנו סדר, מה קורה ב-1909 בארץ הזאת? אני מתחיל קודם. מותר לך. קודם כל יש אישה. שנכדתה יושבת לשמאלי. האישה הזאת היא אחת הנשים המורכבות ביותר שראתה הארץ. והאישה הזאת, בשלב מסוים של חייה,
הגיע לארץ באונס. הגיע באונס במובן הזה שקבוצת מחתרת שהיא בנתה כדי לרצוח את שר הפנים של רוסיה נכשלה, כי היא לא ידעה, היא ארגנה את הקבוצה הזאת, והיא לא ידעה שראש הקבוצה הוא מרגל של המשטרה החשאית, והכניסו את כולם לבית סוהר. היא התכוונה להתאבד, אבל היא קיבלה מברק מאחיה בארץ, שהוא חולה מאוד, והוא ידע שזאת היא הדרך היחידה להציל אותה. ואז היא הגיעה ארצה ומצאה את אחיה בריא ושלם. היא מאוד כעסה, ואז אחיה אמר לה, אני מבקש ממך דבר אחד, תסתובבי בארץ. והיא הסתובבה בארץ עם איש שהיה צד חיות כדי לממש את חיות התנ"ך, להוכיח שכל החיות בתנ"ך הם החיות שהוא מכיר בארץ. אז הוא הסתובב בכל הארץ, ואז הסתובבה מניה שוחט בפעם הראשונה בהיסטוריה של האופנה עם מכנסיים. מכנסיים לנשים. ואף אחד לא יודע אם היא התכוונה להתחפש לגבר או להציב סטנדרט חדש ללבוש הנשי. אף אחד לא יודע את זה. בכל אופן, אז באותו רגע היא החליטה אחרי מסע שבארץ צריך להקים התיישבות שיתופית ושההתיישבות הוותיקה לא טובה, והיא החליטה לשכנע את הברון רוטשילד שזה מה שצריך לעשות, אבל לשכנע את הברון רוטשילד לעשות התיישבות שיתופית זה פשוט מטורף, ולכן מישהו בפריז הציע לה, תתאשפזי. עד כדי כך? עד כדי כך. ואז... איפה? סליחה, בוא נעשה סוגריים רגע אחד, אל תשכח איפה אתה נמצא. איך מתאשפזים באותם הימים? איך מתאשפזים באותם הימים? היו בתי חולים ומחולי נפש? בהחלט, בפריז היו. היו אוקיי. והיו. בכל אופן, אז פרצו פוגרומים חדשים ברוסיה. פוגרומים גדולים. והיא החליטה לבוא לברון רוטשילד ולבקש לו כסף לנשק, כדי שהיא תוכל להבריח לעיירות השונות שיוכלו להגן על עצמם. ופה הברון רוטשילד לא ראה אותה מטורפת, אלא נתן לה כסף. היא קנתה בבלגיה אוצר שלם של נשק, והתחילה להבריח אותו לתוך רוסיה. התחילה להבריח אותו כל פעם מחופשת כאישה אחרת, ובסופו של דבר, הנשק הזה שהוברח לרוסיה ב-1905 הגיע בחלקו לארץ והפך להיות הנשק הראשון של השומר. אז אתה מבין שלאישה הזאת היה פשוט מעוף בלתי רגיל. ואם אפשר להגיד, צריך להגיד שהמייסדת של השומר היא מניה. אמנם ישראל שוחט היה המפקד, הוא היה השייך, אבל מי שנשא את הארגון הזה הייתה מניה שוחט, האישה היוצאת דופן הזאת בחיי הארץ. מוקיצור, כן. מירי, את מתנהגת מאוד יפה, אני רוצה להגיד לך, את ממש... מירי אלוני לא סתם פה רק כדי לשיר, היא גם... אחת מהנצרים של משפחת השומר, הרי זה קוזלובסקי. וקוזלובסקי מביא אותנו ישר לגבעתיים, כי יש פה בעצם את גבעת קוזלובסקי, שהיא הגבעה המרכזית של העיר הזאת, ולא לחינם. מה השייכות שלך לקוזלובסקי? תראה, אמא של אמא שלי, אסתר, שהייתה אחות מוסמכת, בוגרת המחזור הראשון לאחיות בארץ בירושלים, בבית חולים הדסה, היא התאהבה במאצ'ו שקראו לו מאיר קוזלובסקי. היא מספרת לי שיום אחד בסג'רה, אתם יודעים מה שהיום כפר תבור, היא נכנסה לאיזה צריף
לא היו אז פעמונים שם, נכנסה סבא שלי עמד והתרחץ, איך היו מתרחצים אז, בתוך פיילה כזאת של מים, ומשפריצים על עצמם. נו, ומה שהיא ראתה שם, היא התאהבה בו על המקום. וככה זה התחיל. אחותה ציפורה, גם היא אהבה מצ'ואים, והתחתנה עם אלכסנדר זייד, שנכדתו נמצאת כאן איתנו, היום הלו איטלי זייד. והאחות השלישית שלהן, קיילה, התחתנה עם ישראל גלעדי, שנכדו יושב כאן, גדעון גלעדי. כך שאנחנו מאותה משפחה כולנו. אין לכם מה שנקרא לקלוע בול ולא לדעת אפילו שזאת המטרה. כשעשינו את התחקיר בתחילת הדרך, אמרנו מי ישיר בערב הזה, מי ישיר, זה הרי צריך הכל להתחבר. ואחד הדברים הקשים שלנו במסגרת הזאת זה להביא נשים שיספרו. אני כבר אומר לכם, נשים צריכות לספר. וזה לא קורה, הרבה נשים, תעזוב, ניתן לגברים לדבר. זה לא נכון. מצד שני, אבל אם כבר מישהי שרה, איך זה קשור? לא רק בשירים, אלא איך מביאים אותם. ואז אמרתי, רגע, קוסלובסקי, מירי אלוני. מה תשאירי לנו, מירי? אז את השיר הבא אני רוצה להקדיש לטלי, נכדתו של אלכסנדר זייד. והשיר הוא אדמה אדמתי, ואתם מוזמנים להצטרף אליי כמובן, על גבעות שייח' אברק, ששם, שאותן כבש השומר, ואתם רואים את הפסל שלו, אלכסנדר זייד, שמשקיף על כל העמק, עמק ישראל, ברור. רחומת מתי אדמה אדמתי רחומת מתי רוח רב חרב מי חרטיח רוח רב הרטיח הרסתיך לי בדם שאתה מבן אדם הרסתיך לי בדם שאתה מבן אדם זמרות זה ביתי כאן צמרות הזיתים וזמרות זה ביתי אבן תלחש יקרתי הוא אבן יקרתי הוא הרעורה שלי את פספסת להיות חברת קיבוץ כפר גלעדי. חבל, אה? הייתם מרוויחים את כפר גלעדי שם, את מירי. איך אגב, אמא שלי הייתה הילדה הראשונה, התינוקת הראשונה שנולדה בכפר גלעדי. אולי גדעון לא יודע את זה, אבל היא סיפרה לי. הלכם. ולמי נעבור עכשיו? לרון.
רון, בואי שימי אותנו עכשיו שנדע, רון מיבר. כן, אני. זה השם. זה השם. ומיבר זה המים של החיטה הטובה. אולי זה מים, זה וויסקי, אני יודעת, זה קיבלתי, זה קיבלתי מבן זוגי, יואב שיושב כאן. ארון מההורים, המיבר אחרי הנישואים. מה הסיפור שלך? את הכרת את הסבתא מניה? בוודאי, אני... נו, אז בואי נשמע, זה הסיפור, לא? איזה כיף להגיד סבתא מניה. זה... לא. חבל שלי לא הייתה סבתא מניה, הייתה לי סבתא רימה. כן. אני הכרתי את מניה סבתי, אני הייתי איתה עד גיל 18 בעצם, זאת אומרת, הכרתי אותה טוב. והיא הייתה באמת סבתא, אפילו לא אופטימלית, היא הייתה סבתא אידיאלית. וזה בעצם מה שאני יכולה לספר עליה, היא לא סיפרה לי... ידעת על זה שהיא הלכה עם מכנסיים, דבר שהוא לא היה מקובל? לא, האמת שאני הכרתי אותה, היא כבר הלכה עם השרפן השחור ההוא, עם הארבע כיסים המרוצ'רצ'יים, מלאים בסוכריות, שהייתה מחלקת לכל ילד וזר בשכונה בתל אביב או במשק, והייתה עושה לי עם זה בושות ממש, כי לא יכולתי לסבול את זה, אבל לא ראיתי אותה עם מכנסיים מאודי, רק עם השרפן הזה, חולצה לבנה וסיכת פיליגרן כזאת, ועוד סיכת ואהבת מזהב שיש אצלי. כן, אבל הכרתי אותה טוב מאוד, הייתי אצלה הרבה בתל אביב, בבית שלה ושל סבא. היא הייתה באה המון למשק, באה לבקר את כפר גלעדי, באה לבקר אותנו, אותי, את האחים והאחיות שלי, יותר מאוחר, כן. והסבא? איך היה הסבא? הסבא היה שייח מרוחק, בוא נגיד, לא... הוא לא היה סבא אידיאלי כמו מניה, אין ספק שלא. למה? הוא היה... מה הוא היה עושה? הוא, לא... הוא היה עושה הרבה מאוד דברים. אני יושב כל יום שבת בבית שלהם שם, בקידש המפורסם שכל זקני השומר וכמותיה היו באים לשבת בצהריים ויושבים ומעלים זיכרונות ומספרים על מה שהיה ומתכננים עוד מה שיהיה. היה שנרסון המפחיד, היה חרית היפה, היו כל מיני שם. והיא, גם היא הייתה, אם כי היא לא השתתפה בדיונים האלה. וסבא היה יושב כמו שייח בראש השולחן, וכולם היו ממתינים למוצא פיו, ומאוד חשוב. אבל בתור סבא, האמת, הוא לא הצטיין. בוא נהיה כנים. בסדר, קורה. והשם שוחט, השם שוחט יכול להיות גם במזרח וגם במערב. השם שוחט נקבע על ידי היהדות כדי שידעו שהאדם הוא שוחט. גם השם קצב יכול להיות מזרחי או מערבי, שניהם נקראו בשמות המקצוע שלהם לדורות, זאת על מנת להרחיק אותם מבית הדין. כי שוחטים וקצבים לא באו בדין, כי אין בהם את מידת הרחמים. אבל לא במקרה של הסבא שלך, אני מקווה. אני, תראה, את כל סיפורי הגבורה, גם של מניה וגם של סבא, אני לא יכולה לספר. זאת אומרת, לא כדאי שאני אספר כשיש פה מומחים הרבה יותר גדולים. סבא, הוא היה איש, כשאני הכרתי אותו, היה איש מאוד מאוד יפה, אגב, גם בזקנותו. היה מאוד חולה, הוא היה אסתמטי. ואני לא הכרתי אותו כבר בתפארתו מלבד בראש השולחן, כמו שאמרתי. גם מניה, כשהכרתי אותה, כבר הייתה אישה זקנה, לבנת שיער, רזה מאוד, מקומטת ומגובנת, אבל היה לה איזה זוהר פנימי כזה. היה לה משהו בעיניים שזהר, ואנשים מסביבה פשוט אהבו אותה אהבת נפש. את סבא מאוד כיבדו, מאוד העריכו אותו. אבל את מניה כולם אהבו, גם במשק. כשהייתה באה למשק, הייתה, לא היה לה, היא הייתה נחשבת לחברת כפר גלעדי עד יום מותה, לעניות דעתי הלא קובעת. אף פעם לא היה לה שם חדר, כי הכל היה זמני וחבל על חדר בקיבוץ כל כך עני. אז הייתה לה מיטה מתקפלת מתחת למיטה של אליעזר וחיה קרול, חבריה הקרובים, שאגב עסקו איתה הרבה בעלייה היבשתית. אבל כשהייתה באה למשק,
היו פותחים שולחן, אם זה היה בקיץ או בחדר, ופשוט אנשים היו נאספים מסביבה, ושואלים שאלות, ומתייעצים על דברים אישיים, על דברים יותר של המשק, בעיקר כלכליים. היא הייתה ראש כלכלי ענק. היא הייתה באמת פותרת בעיות, מהבעיה האישית ביותר ועד הבעיה כבדת המשקל של, של תקציבים ושל להשגת תקציבים, ואיך להגיע ואיך לקנות ומאיפה, ואיפה הכי זול וכדומה. לכן גם כשהתבגרתי, זאת אומרת, בתור נכדה, הכרתי אותה כנכדה, בתור סבתא שמביאה המון ספרים, רק ספרים דרך אגב. מה היא קראה? היא קראה הרבה טולסטוי, היא מאוד מאוד אהבה את טולסטוי, גם גורקי, הרבה סיפרה עליהם, הרבה סיפרה על ההשפעה שלהם עליה. אבל היא קנתה מחסם בה דרך יד הנפץ, דרך בוק ז'רגל ודרך עלובי החיים. שאלה אותי מה אני אוהבת, ושאלה אותי למה אני אוהבת את הספרים האלה שהיא קונה, מה מצא חן בעיניי, מה אני רוצה, מה אני חושבת עליהם וכדומה. וזה היה מוביל לשיחות מאוד ארוכות על כל מיני ערכים שבעצם הובילו אותה, בעיקר על שוויון, בעיקר על צדק, בעיקר על שוויון בבני אדם, ומהקיבוץ ועד הממשל הצבאי וברית שלום, והיא הייתה עסוקה מאוד בשוויון וצדק בין בני אדם, אין ספק בזה. אותו ברק שהיה לה בעיניים כנראה הוא בעצם המשמעות שהיו לחייהם של אנשים באותה תקופה. הייתה להם משמעות, היה להם משהו ארוך טווח שהם תכננו וארגנו, והם לא יכלו לעזוב את המבט ארוך הזה. אבל גדעון, אני יודע שהסבל היה של כל המשפחה, אבל אתה אומר שאנשים סבלו במיוחד. למה? הסבל של כל המשפחות. קודם כל, מפני שהם היו מאוד צעירים, בלי משאבים כספיים בכלל. אני פעם בטעות אמרתי לסבתא, כאלה, טוב, אתם הייתם עניים. מה שאני חטפתי ממנה, עניים? אנחנו היינו עניים? תמיד היה מחסור, אבל עניים אף פעם לא היינו. זאת אומרת שהעוני זה בכלל מעמד, זה סטטוס. מחסור זה משהו אחר, זה בעיה רגעית שנעבור עליה. כסף לא היה, טיפול רפואי, תרופות, הם היו לפעמים מקבלים את השכר שלהם מהמושבה בתרופות לילדים. לכאלה וישראל נולדו 5 ילדים. הבחור שבהם היה גדעון, אמא תמיד אמרה שאני לא על שמו, היא פשוט אהבה את השם הזה. השני היה דוב, שעל שמו דוב קרול, שנולד יותר מאוחר לחיה ואליעזר. אגב, על שם גדעון נקרא גדה, הדוד של רון, שהיה אחד מהטייסים הראשונים בחיל האוויר. גדה זה היה גדעון שוחט. אז גם גדעון וגם דוב נפטרו, לא הגיעו לגיל 1.5 שנה. תאר לך מה זה זוג צעיר שרק מתחיל ככה את דרכו. אחר כך נולדו עוד 2 ילדים, וב-1918, באוקטובר, היה בן צעיר בשם דוגל, שם נהדר שמשום מה לא תפס, זה היה קשור לדגל השומר, דוגל. היה בן 10 חודשים, בכפר גלעדי, היה חולה מאוד, ואמרו לכלא, אם את רוצה להציל את הילד, רוצי איתו לבית חולים או בטבריה או בצפת. היא לקחה סוס ועגלה וראש פינה, הילד נפטר, והמושיע הגדול שלהם, חיים מרגליות קלבריסקי, זה שעל שמו מושב מרגליות, ארגן הלוויה קטנה בראש פינה. אף אחד מהקברים של הילדים האלה לא ידועים לנו, אנחנו לא יודעים איכן הם נמצאים, ותוך כדי, אנחנו מדברים על הסבל של השנים האלה, תוך כדי הלוויה באו רוכבים מטבריה, מהשומר, אחד מהם רכב על סוסתו של ישראל גלעדי, וזה היה בשבילה הסימן, הוא היה חולה, היא בבוקר קברה את בנה, בן 10 חודשים, ואחרי הצהריים קברה את בעלה בכנרת. אני רוצה רק להוסיף שלמניה היו 2 ילדים, אחד טייס ואחת פסיכולוגית. ואם רוצים להבין מימניה, אז צריך לזכור, טייסת תמיד, ופסיכולוגית כל הזמן. מירי, היו לילות. אז את היו לילות אני רוצה באמת להקדיש לזכרה של סבתא שלי אסתר, שבאותו בית בגבעתיים, שהסבא שלי בנה בראשית שנות ה-30, שהוא היה אחד החלוצים
שזה היה די מטורף להתיישב שם על הגבעה הזאת, גבעת התרשים בגבעתיים. זה כמו בן אדם שילך לשבת על אחת הגבעות שכוחות האל. לא היו מים ולא היה חשמל ולא היה שום דבר, והוא התיישב שם וקבע שם עמדת שמירה, זה המקום הכי גבוה והכי אסטרטגי. עד היום הבית הזה עומד שם, אם תבקרו, הוא עדיין עומד. והגבעה נקראת על שמו גבעת קוזלובסקי, לא שיש לי מזה משהו. אדוני ראש העיר, אני חושב שבסבב הבא של אזרחי כבוד לגבעתיים, שלי היה כבוד לקבל ממך, וזה באמת כבוד גדול, אני חושב שהגיע הזמן לתת אזרחית כבוד למירי אלוני. היו לילות, אני אותם זוכר, אני אותם עד סוף ימי אשא. במשעולים בין דגניה לכינרת עמדה עגלת חיי העמוסה, והוא ניגש שמעי אליי קטנטונת, אני בניתי בית לשבתך, את תקמי בערב ליקוטונת, אני אנהג ביום את עגלתך. הוא היה אז בהיר וגבוה כזמר, הוא נהג עגלות לשדה הרחב, ושב אליי קודח, היה נושא דמותי ממול פניו. הגידו נא, היש בכם יודע, אי אנה זה הלך לו ולא שם. אז הייתי בוכה, אני אותם עד סוף ימי.